מצוין בבוקרשט, הכל טוב, קר בחוץ, 0 מעלות או מינוס כמה, לא יודע כמה, אבל חוץ מזה הכל בסדר, אני בבית עם גופייה, אבל בחוץ קר אימים, קשה לי עם זה, אבל נסתדר. יש מצב שאני אהיה בפיליפינים גם דרך אגב, בסביבות אפריל, אם חושבים על זה. הלאה. אתם צריכים איזה משהו להביא לעובד, משהו מרומניה, משהו מסרילנקה, תגידו לי, אני אקפוץ לזה. איפה העובדים שלכם נמצאים, רוב העובדים? אז הם ממש מפוזרים, יש כמה, כאילו בפיליפינים יש 3 איים מרכזיים, כאילו זה מחולק ל3 ריג'נים, יש שם מינדנאו, יש שם, וואי, יש לי בלקאוט, קיצר, מחולקים שם לכל מיני אזורים, אבל הם מפוזרים, יש כאלה בכל מיני פרברים של מנילה, יש כאלה שהם באזור דוואו, אני אגיד שרוב העובדים שלנו הם לא מהערים המרכזיות, להפך, אחד הפידבקים שאנחנו מקבלים, שבאמת בערים המרכזיות העלויות מחיה מאוד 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 יקרות, ובעצם מי שיכול להרשות לעצמו להיות VA, לעבוד רימוט, אז הוא בעצם לא צריך, כאילו, הוא מעדיף לחיות בכפר, בטבע, ליד המשפחה שלו, ופחות במרכז הערים. הגיוני, הגיוני. טוב, שלחתי את הלינק בקבוצה של הוואטסאפ, אז אם מתחילים להיכנס את האנשים. אנחנו פרק 5, אנחנו הולכים לדבר בעצם על מוניטורינג, מה שנקרא מעקב אחרי העובדים, נכון? ואיך בעצם לבדוק ביצועים. אני מכיר את זה מאפוורק, שאתה רואה צילומי מסך כאלו, אתה יודע, איך בעצם, על מה מסתכל העובד, אני לא יודע כמה זה יעיל. זה כאילו לראות אותו שהוא לא עובר בטות לפייסבוק או משהו כזה, אתה רואה את זה כל איזה, לא יודע, 5 דקות צילום מסך. אתם בטח עושים את זה טיפה יותר חכם, לא? כן, כן. טוליק, נראה לי עוד פעם יש לנו קצת אצלך כזה, תשים על מיוט נראה לי, אני אדבר קצת עכשיו, תשים על מיוט. אני שם מיוט, תתחילו. מעולה. אז אהלן לכולם, כיף להיות פה, שוב תודה על האירוח טוליק. אז אנחנו יוצאים ככה לפרק 5 בסדרה שלנו, איך עושים כסף עם עובדים וירטואליים. אני אעשה שנייה ריקאפ ככה על כל הפרקים הקודמים, להזכיר על מה דיברנו, וזה שוב הזדמנות להגיד שכל הפרקים הם מוקלטים, נמצאים בערוץ היוטיוב של החשדניסטים, או בערוץ היוטיוב שלנו, של VA Masters, ממליצים מאוד ככה למי שרק ככה שמע את הבשורה עכשיו, לבוא, להסתכל על הפרקים הקודמים, ייתן לו הרבה ערך ויעשה לו הרבה מאוד שכל. אז בפרק הראשון דיברנו באמת על מבוא, לכל הסיפור הזה של העסקה ושל עובדים וירטואליים ואיך עושים את זה נכון. בפרק השני צללנו לכל הסיפור של תהליך הגיוס, אחרי זה דיברנו, אחרי שגייסנו, איך אנחנו בעצם עושים דוקומנטציה לעסק שלנו, יצירת SOP, אחרי זה דיברנו על איך אנחנו עושים ראיון מוצלח לעובדים וירטואליים, שבעצם מעלה את סיכויי ההצלחה של שיתוף הפעולה הזה, והיום אנחנו הולכים לדבר על מוניטורינג ומעקב אחר עובדים, גם בהיבט המקצועי וגם בהיבט היותר לוגיסטי אני אקרא לזה. מקצועי זאת אומרת איך אני מוודא שעובד עושה את העבודה כמו שצריך, ולוגיסטי בירוקרטי זה איך אני אולי מוודא גם שעובד, לא יודע, לא גונב אותי, לא נמצא בפייסבוק כמו שטוליק אמר, ודברים כאלה, יש ככה שתי מישורים. אני אגיד שאנחנו בסמנטיקה שלנו מדברים על עובדים וירטואליים, כמובן מה שאנחנו מציגים פה זה רלוונטי בסוף לכל מערכת יחסים עם עובד, אין פה איזשהו משהו שזה ספציפית לעובד וירטואלי מהפיליפינים, וזה לא יהיה יעיל לעובד מפקיסטן או מארצות הברית או מישראל, אז נראה לי זה יכול להיות ככה מעניין לכולם. ואני שוב מזכיר שיש לנו הטבה מיוחדת לשיתוף פעולה עם קהילת החשדניסטים, שכל מי שיגיע תחת ככה שיתוף הפעולה הזה מקבל אחלה הנחה, אם הוא יוצא איתנו ככה על הדרך. מי זה איתנו? אנחנו VA Masters, סוכנות שמתמחה בגיוס, השמה והטמעה של עובדים וירטואליים בעסקים. זהו, אז נצא לדרך. אז מה זה בעצם בכלל מוניטורינג, מעקב אחרי עובדים וירטואליים? יש לנו 3 אספקטים מרכזיים. יש לנו את הסיפור המקצועי של בעצם יש לנו עכשיו משימה חדשה, איך אנחנו מורידים אותה לעובד ואיך עוקבים אחריה, ויש לנו את כל הסיפור של השוטף שזה מעקב עבודה ושעות, ויש לנו את הסיפור של השוטף שזה
מעקב אחר האספקט של העבודה של העובד. אז אנחנו ככה במרוצת השנים, היה לנו כל מיני דרכים להוריד משימות לעובדים, בהתחלה סתם אמרנו לו יאללה בוא תעלה איתנו לשיחה, בוא נראה לך שנייה איך עושים את התהליך, ואז עשינו לו כל מיני פידבקים, או כזה בלייב, לאט לאט יצרנו לעצמנו מעין תהליך שמבחינתנו הוא ה-best practice, וזה מה שאנחנו גם רוצים ככה לשתף אותו איתכם היום בלייב. אז בעצם כל פעם שיש לנו תהליך חדש, משימה חדשה שאנחנו רוצים להוריד ל-VA, אנחנו VA עובד וירטואלי, אנחנו עושים את זה בצורה מאוד מאוד סיסטמטית. הדבר הראשון שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מקליטים סרטון שאנחנו בעצם סטפ ביי סטפ, מראים איך עושים את המשימה. אם יש לי עכשיו משימה של תיוג חשבוניות, אז אני מראה איך אני לוקח את החשבונית, אני מעלה אותו לתוכנה של הרואה חשבון, מעלה אותה לתוכנה של הדרייב, רושם את הסכום פה, את המע"מ פה, ממש מראה סטפ ביי סטפ, איך אני אלון, בתור מישהו שמכיר את המשימה מ-0 ל-100, איך אני עושה את זה, אני גם מסביר לעובד קצת את האקוסיסטם, למה אני עושה את זה, למה זה תלוי, האם יש עוד עובדים שקשורים לזה, שהוא יבין איפה אנחנו פועלים. הדבר השני, אנחנו בעצם לוקחים את המשימה הזאת ועושים לה דוקומנטציה, דיברנו על זה כבר לדעתי לפני 2 פרקים, מה זה אומר דוקומנטציה? מצד אחד יש לנו סרטון, מצד אחד יש לנו מסמך שממש מראה את המשימה הזאת, סטפ ביי סטפ עם צילומי מסך, איפה עושים, איפה לוחצים, כי בסוף אנחנו לא רוצים שהעובד כל פעם שהוא יצטרך לעשות את המשימה, הוא יצטרך לקפוץ לאיזשהו סרטון, אנחנו רוצים שיהיה לו מסמך מסודר עם כל הכזה צ'קליסט של פעולות שצריך לעשות, עם צילומי מסך בצורה ויזואלית, בצורה מאוד מאוד נוחה. אז אחרי שבעצם יצרנו את הסרטון, יצרנו את ה-SOP, המשימה הזאת הופכת לרוטינה. מה זאת אומרת לרוטינה? אנחנו עובדים תוכנת ניהול משימות, אנחנו עובדים עם אסנה, יש כאלה שעובדים עם מאנדיי, טרלו, you name it, ובעצם הרוטינה הזאת חוזרת בצורה רפיטטיבית. אם זה משימה שקורית כל שני וחמישי, אז אנחנו יוצרים משימה שהיא חוזרת על עצמה כל שני וחמישי במערכת, ובעצם במשימה הזאת יש קישור ל-SOP, שה-SOP זה הדוקומנטציה עם הסרטון של המשימה, שככה שהוא מגיע ליום שני או חמישי ואומר אוקיי, היום אני צריך לתייק חשבוניות, אז זה קופץ לו ויש לו גם קישור ל-SOP ולסרטון, שהוא אם הוא לרגע לא בטוח, לא זוכר בדיוק מה צריך לעשות, הוא תמיד יכול לחזור ולבדוק בדוקומנטציה הזאת שיצרנו לו. עכשיו בפעם הראשונה שהעובד מבצע את המשימה, אנחנו מבקשים ממנו לבצע את זה על יבש. מה זאת אומרת על יבש? זאת אומרת שהוא עוד לא ממש עושה את המשימה, הוא עוד לא שולח את זה, הוא עוד לא כאילו עושה משהו שאין איך להחזיר את הגלגל אחורה, הוא מכין רק את כל הדברים, ואז הוא אומר לנו, אם אני עולה איתו למשמרת, הוא אומר, הנה אלון תראה, תכננתי לעשות את זה, אני הולך לעשות את זה עכשיו ככה, את זה אני הולך לעשות ככה, ואת זה אני הולך לעשות ככה, ואז אני אומר לו, אוקיי, תבור, זה נשמע מעולה, מעולה, תלחץ עכשיו פה קליק, תלחץ send, יש אישור, ובעצם פעם ראשונה אני יכול לוודא, מה אני מוודא בעצם? אני מוודא שההסבר שלי, עם הדוקומנטציה שלי, היא טובה, והיא עושה שכל לעובד. זה הפידבק שאני מקבל, האם הורדתי את המשימה כמו שצריך. לאחר מכן, הוא עושה מבחינתי את המשימות על רטוב, זאת אומרת שהוא כבר מבצע, אבל יכול להיות שאני אחליט שהוא מבצע את זה תוך כדי שאני איתו במשמרת, או שיכול להיות שאני אחליט שהוא מבצע את זה, אבל יש לי תזכורת לאותו היום לוודא שהוא ביצע את זה כמו שצריך. כמובן שזה תלוי בחשיבות של המשימה. אם מדובר פה על איזושהי משימה שהיא אסור שיהיה טעות, אז אני אהיה איתו וידריך אותו ויוודא שהכל בסדר, ואם מדובר פה במשימה שאני אומר, אוקיי, בסדר, מקסימום אני מחזיר את הגלגל אחורה, אני נותן לו את הפידבק, הכל בסדר, אז אני אומר, אין לי בעיה גם שבימים הראשונים הוא יעשה את זה לבד, ואני רק אבדוק. אז בעצם, כל עוד אני מקבל ביטחון בשתי השלבים האלה, גם על יבש שהוא עושה את זה כמו שצריך, גם על זה שאני מתחיל כבר לשחרר לו ורק בודק בדיעבד, אז אני אומר, סבבה, העובד מבין, סך הכל גם משימה פשוטה, יש לי ביטחון שהוא ימשיך לעשות אותה בצורה טובה, אבל עדיין אני ארצה ליצור לעצמי איזשהו מוניטורינג בהתחלה, בהמשך הימים, נגיד פעם בשבוע, פעם בשבועיים, באיזשהו תדירות שהיא הולכת ויורדת, על ביצוע משימה, בשביל לוודא שאין פה איזשהו סטיות, שהעובד מבצע את זה כמו שצריך, ושום דבר הזה בתהליך לא נפגע. אנחנו תמיד אומרים, מצד אחד אנחנו רוצים לחסוך עלויות באופרציה של העסק, מצד שני אנחנו לא רוצים שהתהליך ייפגע, אז חשוב לנו לעשות על זה מוניטורינג כמו שצריך. אז זה מבחינה מקצועית, איך אני עוקב
אחרי הביצועים והתפקוד של העובד, אחרי שהורדתי לו משימה חדשה. אנחנו נעבור עכשיו קצת לסיפור הלוגיסטי. תבור, אתה תרצה להסביר לנו, ואולי יש לך גם איזושהי שאלה, או לטוליק, עד כאן. כן, מבחינתי אין שאלה. אני אתקדם לרגע איך עושים את המעקב בעצם אחרי השעות. אני רגע אשתף מסך. רואים את המסך? סבבה. אז בעצם זה דוגמה לטיים טרקר של מעקב אחרי שעות של עובד. בעצם יש הרבה חברות שאוהבים להשתמש בכל מיני כלים של מוניטורינג, כמו שטוליק סיפר, שיש קלוקיפיי, יש של לסמן את המשימות, יש כל מיני תוכנות שגם מקליטות לעובדים את המסך כדי לראות מה הוא עושה. אנחנו לא עובדים עם הדברים האלה מכמה סיבות, אני תכף אפרט. ומה שאנחנו כן עובדים איתם זה בעצם יש לנו מערכת די מתקדמת של ספרדשיט, של אקסלים של גוגל, שכל הדאטה מנוהל שם. למה אנחנו משתמשים בספרדשיט ולא במערכות חיצוניות? אז א', בספרדשיט בעצם אנחנו יכולים להתאים את זה כמו שאנחנו רוצים עם איזה שהם שדות. ב', על כל שדה שבעצם העובד ממלא או אני ממלא, אני יכול לראות edit history ולראות היסטוריה לעד מי ערך, כמה, מתי, איך ולמה. שזה ממש חשוב לי כדי לראות באמת שהכל בסדר. דבר שלישי, אנחנו יכולים עם הספרדשיט, יש לנו איזושהי מערכת שמתממשקת לכל הספרדשיטים של העובדים, ובעצם אני יכול לראות במין דשבורד אחד סיכום של כל העובדים. אז אני לא צריך, זאת אומרת, זה בעצם מחליף לי את התוכנות החיצוניות, ג' זה חינם, וד' רוב העובדים כבר ידעו להשתמש בזה, אני לא צריך להדריך אותם על עוד מערכת חדשה, זה פשוט להשתמש בקובץ אקסל, פשוט. עכשיו מבחינת איך אנחנו בעצם עושים מעקב, מוניטורינג אחרי הפעולות שהעובד מבצע. אז קודם כשהוא עולה למשמרת, הוא תמיד פותח את הגוגל מיט, או את הפגישה שלו, עם share screen. למה אנחנו עושים את זה? כדי שתמיד העובד, אם יש לו שאלה, הוא שואל אותי בוואטסאפ, היי תבור, היי אלון, היי טוליק, אני צריך ככה וככה, תגיד מה עושים פה. במקום שאני אענה לו בוואטסאפ, יש לי לינק קבוע, שאני תוך שנייה לוחץ עליו, ואני מתחבר ללינק ועוזר לו לפתור את הבעיה. בנוסף, אם עדיין אין אמון ביני לבין העובד, הלינק הזה תמיד יכול לשמש אותי כדי לעשות רגע, לבדוק שהכל בסדר, אני יכול תמיד ללחוץ על הלינק, מין להתפרץ לפגישה ולראות תמיד בשאר סקרין מה הוא עושה, לראות תוך כמה זמן הוא מגיב, אם עלית קפצתי לפגישה ואני רואה פתאום שהוא לא מגיב, אז כזה, היי, מה קורה? לראות אתה מוריד במשמרת עכשיו, אז באמת לראות מה קורה וזה המעקב. מבחינת המוניטורינג של הפעולות, אז אנחנו באמת, כל עובד שמגיע אלינו עובר איזשהו internal onboarding, הדרכה פנימית שלנו, שזה לא חשוב עם איזה לקוח הוא עובד, ככה הוא צריך לעבוד, שהוא ממלא בעצם את כל המשימות שהוא עשה, אפשר לראות פה ממש 2 דקות ו20 שניות, sending design proof, 35 דקות ו37 שניות, handling order, sending back to customer. זה דוגמה לעובדת שעבדה אצלנו משרה חלקית, שהייתה ללקוח שלנו גם שירות לקוחות וגם עיצוב גרפי, והיא מפרט פה ממש על כל משימה. למה אני צריך את זה? א', כדי באמת לעשות לה סדר, שהיא תדע כמה זמן לוקח לה כל דבר. ב', אני רוצה לראות אני כמה זמן לקח לה. אם אני רואה שבאופן קבוע היא עושה design proof וזה לוקח לה, פה זה רק הסנדינג 2 דקות, אבל אני רואה שהדיזיין פרוף הוא לוקח לה 20 דקות, ואני יודע שבמעצב טוב יכול לעשות את זה ב10, אז אני הולך לבדוק איפה הבעיה. בואי נעבוד על זה ביחד, אולי צריכה עזרה, אולי משהו לא מובן. בואי נעלה לסשן ונפתור את זה. זה מבחינת התיעוד שעות, מה שמאפשר לנו ולה לעשות איזשהו מנפלי ולראות, כאילו בחודש הזה יצא לה 20 שעות, בחודש הזה יצא לה 70 שעות, בחודש הזה עוד 70, ואז אנחנו יכולים לפי זה גם להעביר את התשלומים לה וללקוח ולנהל את הכל. יש שאלות עד כה, משהו לא מובן? סבבי, נמשיך. אז בגדול, אז ככה אנחנו מודדים הספק עבודה, אנחנו מסתכלים על הספרדשיט ואנחנו רואים את התוצרים. עוד דרך לבדוק הספק עבודה, זה בעצם לנהל, אם העובד הזה אחראי על מערך הזמנות של החברה, אז אנחנו נעשה, לדוגמה, יש פה קובץ לדוגמה של מערך הזמנות של חברה, ואנחנו יכולים לראות בדיוק איזה הזמנות העובד עשה, מתי הוא פתח את ההזמנה, מתי הוא סגר את ההזמנה, כמה זמן, האם יש גאפס בין הסטטוסים, יש פה איזושהי מערכת של גאפס בין הסטטוסים,
מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם הלקוח נגיד שלח מייל, אבל לא שלחנו לו design proof אחרי 3 ימי עבודה, יש פה איזו שאיפה שלנו, והשורה פה תהיה באדום, ותהיה פה ב-tab action required. כמובן כל הסיסטם הזה והטמפלטים של הקבצים, זה מה שאנחנו בונים ללקוחות באונבורדינג, זה חלק מהשירות שלנו, כדי לייעל ללקוח את התהליך. עד שהוא היה לו את זה, הוא היה עובד רק עם תיקיות של גוגל דרייב, ובעצם אנחנו הכנסנו את כל האוטומציות והתזכורות, ובעצם, כמו שאתם רואים, יש פה שורות שמודגשות, והכל בעצם משתדלים כמה שיותר אוטומציות, שגם לעובד יהיה יותר קל לנהל את זה. אני רגע אעצור את השיתוף. מבחינת התקשורת שלנו עם העובדים, אז אנחנו עובדים עם קבוצות וואטסאפ, אנחנו ממש ממליצים לעבוד תמיד עם קבוצות, בין אם זה וואטסאפ, בין אם זה סלאק ובין אם זה טלגרם. למה חשוב לעבוד עם קבוצות ולא סתם בפרטי עם העובד? אז קודם כל, כי לכל קבוצה יש את הנושא שלה, אני יכול לחלק את זה לפרויקטים, ללקוחות, ובעצם זה מאפשר לי לשמור את כל הידע במקום אחד בקבוצה. מה עוד? אם עכשיו עבדתי על פרויקט עם טוליק, טוליק אמר לי אני צריך עובד, ועבדנו עם העובד הזה ועשינו איתו כל מיני פעילויות, ואז טוליק אומר לי, תשמעו, אני יוצא מהפרויקט, אבל אני מכניס פה את מישהי שעוזרת לי או עובד אחר, ושיהיה גם בקבוצה. אז אם עבדתי רק עם טוליק בצ'אט פרטי, כל ההיסטוריה נמחקה לי ואין לי תיעוד של הקבצים ששלחנו, של התמונות מסך, ואם בעצם אנחנו עובדים בקבוצה, אז פשוט טוליק מצרף מישהו לקבוצה, ועדיין באותו צ'אט נשמרת לי כל ההיסטוריה, וזה בעצם הדוקומנטציה שלנו, זה חלק בוא נקרא לזה נכסים של העסק, ולכן חשוב מאוד לעבוד בקבוצות, אנחנו ממש ממליצים, נשמרים כל הלינקים והקבצים. דבר שני, כשהעובד עובד בקבוצה, אז בכל העלייה למשמרת הוא רושם, תחילת משמרת, לוגין, 12:00, היום אני אעבוד על א', ב', ג', ד'. בסיום המשמרת, העובד כותב לוג אאוט, היום עבדתי על א', ב' וג', לד' לא הגעתי. כרגע הכל ברור, אין לי שאלות לגבי ד', אני משאיר את זה מחר. זה לגבי המוניטורינג ואיך אנחנו עושים. שוב, אנחנו פה בוובינר רוצים לתת לכם טעימה, אנחנו רוצים כזה להסביר בלי לחפור יותר מדי, שתבינו את הסיסטם, לתת טיפים למי שרוצה לעבוד עם עובדים מרחוק, עם עובדים וירטואליים, ובאמת כזה לפתוח את הראש. כמובן אם תרצו עוד פרטים אז מוזמנים לדבר איתנו ולשאול. ויש לנו פה כמה שאלות מהקהל. בוא נראה, אלון, אני מקריא לך שאלה, איך מעריכים את איכות העבודה שמספק העובד, ואלו מדדים הכי חשובים? אוקיי, אני אחלק את התשובה הזאת לשניים. קודם כל, שאנחנו מודדים הספק ואיכות עבודה, יש פה שתי דברים מרכזיים. אחד, קודם כל, יש פה את העניין של האיכות, של האם התוצרים עומדים בקריטריונים שלי, ודבר שני, זה כמה זמן לקח לעשות את אותו תוצר, את אותו משימה. יכול להיות שיש לי משימה עכשיו שעובד יכתוב לי, לא יודע, ייצר לי עכשיו תוכן, מאמרים, והוא עשה באמת את המאמרים הכי טובים בעולם, אבל לוקח לו יותר מדי זמן. אז תמיד אני ארצה אחד לוודא שהתוצרים הם עומדים בקריטריונים, מצד שני שזה עומד גם מבחינת הזמן. איך אני עושה את זה? תבוא רע משהו קצת דומה בכל העניין של הניהול הזמנות וכל מה שההספק בעצם של העובד. אני אתן דוגמה שאם המשימה של העובד זה באמת לייצר מאמרים, אני יכול להכין איזשהו טרקר מסוים, איזשהו ספרדשיט, שבכל משמרת העובד רושם כמה שעות הוא עבד, כמה מאמרים הוא עשה, ואז בעצם אני יכול לייצר נוסחה מאוד פשוטה שמראה לי כמה מאמרים יוצא לעובד בשעה. ואז גם אני יכול לעקוב ברמה היומית, אוקיי, מה האספקט של העובד, יכול לראות אם ככל שעוברים הימים הוא משתפר ולוקח פחות זמן, או להפך הוא נשחק ולוקח יותר זמן, וקל לי לעבוד באמת לעקוב אחר האספקט של העובד. אני אגיד שתמיד טוב לדגום כמה מאמרים לדוגמה, או כל תוצר אחר בשביל לוודא שגם האיכות עומדת בקריטריונים שלנו. מהמם, ויש עוד שאלה שהאמת משלימה את זה, של איך מטפלים בחוסר עקביות באיכות העבודה או התפוקה של העובד. זאת אומרת, נראה לי
את התשובה של תראו, אני אגיד שקודם כל שעובד עושה איזשהו פאול, הוא לא עקבי, משהו פתאום נפגם בתוצרים שלו, אני באמת יוצא מנקודת הנחה, קודם כל, שיש פאול אצלי בעסק, יש פאול אצלי בסיסטם, אני עשיתי אולי משהו לא מספיק טוב. למה? כי באמת, לאורך זמן, אני אומר שהעובדים, במאוד שונה לעובדים אחרים שיצא לי לעבוד איתם, ישראלים, או לא יודע מה, אנחנו לא חווים שחיקה מהעובדים שלנו, ולרוב אם פתאום יש איזשהו בעיות מסוימות, זה בגלל שאנחנו, אחד, אולי ההסבר שלנו וה-SOP והדוקומנטציה לא סוגרים את כל הפינות, 2, יכול להיות שאנחנו הפסקנו לעשות מוניטורינג, או הפסקנו להיות בתקשורת עם העובד, או הפסקנו כאילו לבוא ולהראות לו מה חשוב לנו ומה לא חשוב לנו, לרוב שיש איזושהי פגיעה בעקביות או באיכות, זה בגלל איזשהו תהליך שאנחנו הפסקנו לעשות מהצד שלנו, ופחות כי העובד פתאום שכח לעשות, או שהוא התחיל לזרוק. אז כשאני חווה איזשהו פגיעה, אני קודם כל חוזר לדוקומנטציה, שנייה מסתכל, עולה לשיחה עם העובד, מדבר איתו, תגיד, אגב, ראיתי שהיה פה איזשהו טעות, אתה יודע להסביר לי למה? כאילו, ולרוב עולה למה בעצם נהיה איזשהו פגיעה באיכות. יש לי שאלה, לגבי שכר, הרי זה קצת זה שכירים בעצם, שהם מצפים להתקדם בשכר לאט לאט, הם לא מצפים שזה שיהיה אותו דבר. איך זה מתנהל מול עובדים בפיליפינים בדרך כלל? מה נהוג? מה לא נהוג? אז שוב, לכל אחד יש קצת מודל אחר, כמו כל עובד, בסוף בתור מעסיק, אתה צריך לנסות ולהבין מה מניע את העובד שלך. יכול להיות, אני אענה על התשובה, אני אתן אבל תשובה טיפה יותר פילוסופית מסביב, יכול להיות שאתה תבין שעובד, אתה מעדיף לתת לו שכר בשיא של $5 לשעה, והרבה בונוסים, או יכול להיות שאתה תבין שיש עובד שיעבוד הרבה יותר טוב $8 בשעה ופחות בונוסים. לגבי העלאות ועוד כל מיני דברים לאורך הדרך, אני אגיד שכן נהוג לתת איזשהו אופק, כאילו לפעמים זה יכול להיות העלאה של 10% כל שנה, לפעמים זה יכול להיות גם יותר או פחות, אבל 10% אולי זה איזשהו משהו סטנדרטי. אני אגיד שזה גם מאוד תלוי איך העובד התחיל. אם העובד התחיל כג'וניור, והוא התחיל בשכר מאוד מאוד נמוך, ואנחנו בעצם הכשרנו אותו, אז יכול להיות שמתחילת העבודה נגיד לו, אוקיי, אתה מתחיל רק $4 לשעה, אבל יש לך איזשהו אופק, ואז הקפיצות ההתחלתיות יהיו הרבה יותר גבוהות. אז באמת אני אומר, אין פה איזשהו משהו נהוג, זה בעיקר להיות עם היד על הדופק, לוודא שהעובד כל הזמן מרוצה, שהוא מרגיש בנוח, כאילו באמת, יכול להיות עובד שישאר אצלך לעבוד כמה שנים, בשכר מאוד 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 נמוך, אל מול מה שאתה אפילו הייתי אומר, שמה, גם העובד הזה שווה לי $30 לשעה. אבל כאילו, שוב, אנחנו מנסים ליצור איזשהו איזון שעושה לנו שכל, מצד שני אנחנו גם מכבדים את העובדים שלנו, רוצים שהם יהיו מרוצים, ואם אנחנו צומחים, אנחנו באמת משתדלים שהעובדים יצמחו איתנו, וגם לפרגן להם גם בהעלאות וגם בבונוסים. כבנצ'מרק, אני אגיד רק שהם כן, יש הרבה עובדים שמצפים לפחות לפעם בשנה, לאיזשהו שיחה על השכר שלהם, ו10% זה איזשהו משהו סטנדרטי כזה, אבל נורא משתנה. מגניב. יש פה עוד שאלה, שהאמת זה גם קשור, שאלו אסטרטגיות ניתן ליישם כדי לעודד עובדים לקחת יוזמה, ולהעלות את הציפיות בתפקיד שלהם. אז אני אגיד, שאלה טובה, אני אגיד שתי דברים. אחד, קודם כל, אנחנו הרבה מדברים על זה שאנחנו רוצים לתת את המשימות לעובדים בצורה כמה שיותר מתובנתת, ולהתייחס אליהם כאילו אין להם ניסיון ואין להם מיומנויות, ממש ברמת הסטפ ביי סטפ. יחד עם זאת, חשוב לנו לתת את תחושת אחריות לעובדים, וחשוב לנו להסביר להם מה מצופה מהם ומה האקוסיסטם שהם חיים בהם. הרבה פעמים, אם יש לי איזושהי משימה, אני לוקח את אחד ה-VA ואומר להם, שומעת, ג'ן, מהיום את אחראית, לא יודע, איכות בחברה לגבי העלאת מוצרים או משהו כזה. הרבה פעמים שניקח עובד, ניתן לו איזושהי אחריות, נגיד לו, אתה אחראי על זה, גם אם בפועל זה לא באמת איזשהו משימות חדשות שיוצאות לו משהו כזה, לתת לו את האחריות, לתת לו את הטייטל, לתת לו את הכבוד הזה שאנחנו סומכים עליו, נותנים לו הרבה מאוד, כאילו, נותן לו הרבה ביטחון לבוא ולעשות את המשימה הזאת ולחשוב מעבר, ואנחנו גם אומרים לעובדים, כאילו, אנחנו כל הזמן אומרים לעובדים, שמעו,
אנחנו אולי המנהלים, אנחנו חושבים, אנחנו ארכיטקטים, מסרטטים את התהליך, מפריטים אותו אליכם, אבל אנחנו עושים מלא טעויות, כאילו תטילו ספק בכל מה שאנחנו עושים, תבינו את המשימה, תבינו למה אנחנו עושים אותה, ותנו לנו כל הזמן הצעות איך להשתפר, ואל תהיו ביישנים, הרבה פעמים הם כאילו, בטבע שלהם לא רוצים להטיל ספק, במשהו שאתה הסברת להם, אז אנחנו כל הזמן מעודדים את השריר הזה, אנחנו אומרים להם, שמעו, אני כאילו בן אנוש כמוכם, עושה טעויות, יכול להיות שאתם יותר חכמים ממני ויותר מוכשרים ממני, תטילו ספק בכל דבר שאני אומר לכם, להפך, אני מעריך עובדים שמעמידים אותי על טעויות, מציעים לי דרכים להשתפר, וגם ברגע שהם עושים את זה, אני נותן להם פידבק מאוד מאוד חיובי, אני אומר להם, שמעו, איזה אלופים אתם, כל הכבוד, וגם הרבה פעמים אנחנו מחברים את זה עם איזשהו פידבק, גם יכול להיות שזה יהיה בונוס כספי, או משהו כזה, בשביל לעודד התנהגויות כאלה. בכללי, עובדים שעולים על הציפיות, אנחנו מעודדים את ההתנהגות הזאת עם בונוסים. אוקיי. מגניב. יש פה עוד שתי שאלות, אפשר לענות עליהן ככה, כזה בקצרה לפני שאנחנו מסיימים. זה אחד, איך אפשר לתת משוב לעובד, איך כדאי לתת פידבק בצורה טובה, בלי לפגוע בעובד. ושאלה עוד אחת שיש פה, האם אתם עושים פיתוח מקצועי לעובדים, חונכים אותם, מכשירים אותם? אני אענה, קודם כל, זה קצת ביחד, הפיתוח מקצועי וגם המשוב לעובד. אז איך אנחנו נותנים משוב? אז קודם כל אנחנו תמיד שומרים על קשר טוב, קשר בין אישי טוב עם העובדים. אנחנו חשוב תמיד להתעניין מה שלום, מה קורה, מה המצב המשפחתי, צריכים עזרה, לספר לנו, זאת אומרת, אתם לא רובוטים, אנחנו עובדים ביחד, אתם בני אדם, יש לכם ילדים שלפעמים יש איתם בעיות, יש לפעמים לא מרגישים טוב, חולים, הכל בסדר, אנחנו תמיד בתקשורת על זה, וזה מאפשר באמת את הכנות והאותנטיות, ונותן להם את היכולת לשתף אותנו בצורה מלאה וכנה, באמת בסטטוס שלהם. איך אני באופן אישי נותן פידבק, אנחנו תמיד אוהבים כזה לרגע, אני עובד בשיטת הסנדוויץ', שיטה ידועה של מנהלים, של אני נותן פידבק חיובי, ואז פידבק שלילי, ומסיים גם בפידבק חיובי, כמובן אם יש, ובעצם אני אנסה להראות לעובד שהכל בסדר, כי יש כאלה שנורא נבהלים מפידבק שלילי, של כזה, אוי ואבוי, אני לא בסדר, יפטרו אותי, אני הולך לאבד את העבודה, נלחצים. אז לא, הכל בסדר, את עושה ככה ממש מעולה. שימי לב שפה בכתיבת מאמר שלך, אז דיברנו על זה שחשוב שיהיה כותרת א' ב' ג' וזה לא קרה, אז שימי לב איך אפשר לעשות את זה, בואי אני אראה לך, ככה עושים את זה טוב. אבל שימי לב שהבחירת תמונות שלך במאמרים הייתה ממש טובה. זה דוגמה לחיובי, שלילי, חיובי, וכמובן לתת לה, לוודא שיש לה את מה שהיא צריכה להמשך הדרך, זאת אומרת, נתתי לה פידבק, אני צריך לוודא שיש לה את הכלים באמת לעקוב אחריו. ואנחנו מאמינים שהעובד לא נפגע מזה, אלא רק צומח מזה, ואנחנו גם תמיד מסבירים שאנחנו פה כדי להצמיח את שנינו, להצמיח את שלושתנו, כי יש פה גם לקוח, ואנחנו רוצים שכולם בעצם יצמחו ביחד, וזאת המטרה, ואנחנו לא, כל עוד זה לא היה בזדון, זה לא היה מרמה, אנחנו לא כועסים אף פעם, ותמיד הכל ב-good vibes, אנרגיה טובה, ובאמת מתוך מקום להשתפר ולחתור למצוינות. וזה מתחבר לשאלה השנייה, של האם אתם עושים פיתוח מקצועי לעובדים, אז אנחנו כל הזמן עושים מוניטורינג, כל הזמן עושים מין פרפורמנס ריוויו כזה, תקופתי, איך העובד היה, נקודות לשיפור, נקודות לשימור, שזה מתחבר גם ביחד למה שאלון סיפר על בונוסים וכדומה. עד כאן חברים, אנחנו מסיימים היום את הלייב, שימו לב שאנחנו, תמצאו אותנו בפייסבוק, יש את הקבוצה של טוליק, של החשדניסטים, ששם הלייב עלה, יש לנו גם את הקבוצה שלנו, של מקצועני מיקור חוץ, אם יש לכם שאלות ספציפיות אלינו. אני מזכיר, כמו שאלון הזכיר, שיש לנו הטבה סופר שווה עם קהילת החשדניסטים, ומי שחושב או חושבת לגייס עובדים וירטואליים, עובדים מרחוק אצלו לעסק, ורוצה לדבר איתנו, להתייעץ או לקחת את השירות שלנו, יש פה טופס, גם אמור להיות פה בתיאור של הסרטון וגם בקבוצות, תמלאו את הטופס ונחזור אליכם. זהו, תודה רבה שבאתי, נהניתי מאוד. יש שאלות? תודה רבה. לא, אין שאלות, ומי שרוצה שוב, וגם רואה את זה ביוטיוב, כי הרבה ימצאו את זה, שיחפשו כל מיני פרטים על עובדים מחול, יש לכם בתיאור למטה גם להצטרף לקבוצת וואטסאפ,
שבעצם יש שם את כל הפרקים, וגם זה כמו סדרה ביוטיוב, וגם יש אופציה בעצם להשיג פרקים. והיה מעולה, ותודה רבה. יאללה, ביי לכולם. ביי, תודה רבה. ביי.